כנראה אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. רנן, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. רנן שור מקו התעלה. בין כל תורי הקרב וקולות הנפץ, שכחנו דומה את הבנות, את חיילות החן בקו התעלה. ביומיים הראשונים והיותר מופגזים של המערכה, שהו בנות בחניונים קדמיים שהפכו לקו החזית. הן תפקדו כמרכזניות, כאחות וכפקידות, ובנוסף לתפקידם עודדו תחת הפגזות את הלוחמים. כך לדוגמה, שתי בנות בבסיס על קו התעלה הגיעו חרף פקודות אל עמדות אבטחה מרוחקות של הבסיס, עם מגשים עמוסים לסנדוויצ'ים, שתייה חמה ונשיקות עידוד. כאשר שקטה מעט האש, הוחלט לפנות את מרבית הבנות אל בסיסים עורפיים. הייתי עד כאן לפרידה נרגשת ובוכייה של הבנות בעת עזיבתן, כמו לטלפונים נרגשים שלהן למחרת היום עם בלימת כוחות האויב ותחילת עדיפתן. סיפר לי מפקד טנק שצוותו לחם ליד מוצב ישראלי מופגז בכוחות קומנדו וארטילריה מצריות. ראיתי שהם משתלטים על עמדת תצפית ומניפים עליה דגל מצרי. דיווחתי עליהם והודעתי למפקדה שאני מתכוון להוריד במקביל את הדגל המצרי. המרכזנית שקיבלה את השיחה עודדה אותנו במהלך 30 שעות הקרב, המשיך וסיפר. איש ההגה, חבר'ה מצוין, תורידו אותו. תורידו אותו ודווחו לי ישירות על המצב. מילים אלה ואחרות עזרו לנו לא מעט להתגבר על כוחות עודפים. הורדתי את הדגל. עד כאן רנן שור מקו התעלה.